אורות הקודש, שיעור מספר 6. אנחנו בפרק בשער הראשון, חוכמת הקודש, סדר א', חוכמת האמת הכוללת. באות או בתורה מספר 6. הערת מעשה בראשית ומעשה מרכבה. מעשה בראשית זה הצורה שבה נברא העולם. מרכבה זה הקשר של האדם לעולם הרוחני. אומר אם כך, שמעשה בראשית ומעשה מרכבה הם אלה שצריכים לקשר אותנו לעולם הרוחני, מראה לנו את הדרך שזה נעשה פחות או יותר, אבל בעיקר רוצה לדבר איתנו על המעבר לתורת הרזים העליונה, שהיא זו שצריכה לתת את הכוח והעוז כדי להשיג את העדן העליון, את החוכמה שיכולה להפיח רוח אמיתית בגביעה של התפיסה המדעית החיצונית. וכך כותב, כשהחקירה המדעית הולכת ומוצאת דיוקים מכוונים בתוך העלילות כולן של התור ובור, שכל התנועות שהוות ושהתהוו בעולמים שלפני יצירתם הגמורה כל כך מתאימות הן למטרת הבניין הגמור בשכלולו, הולכת בזה חוכמת מעשה בראשית להיות יותר ויותר חוכמה גלויה שנתרשת ברבים ושנותנת מחייה לרוחות רבים. מה הוא אומר? אומר, סיבה שהיא לא כל כך טובה, אבל היא עובדתית. כאשר האדם מתחיל לחקור בחקירה מדעית, שכלית, מנסה להבין את מעשה הבריאה, ורואה מה שכתוב לנו בבראשית, ומוצא שיש דיוקים מבחינת השכל, שהצורה שבה נברא העולם, יש בו סיבות שמתאימות לתכלית. ועם הסיבות, בכל מעשה הבריאה מתאים לתכלית הבריאה, משמע שלא נעשו הדברים ללא תכלית. דהיינו שהראייה הזאת שוללת את עניין המקרה. ואז האדם שואל את עצמו, אם זה לא מקרה כל המעשה הזה, אז מישהו פה מכוון את הדברים. לכן חוכמת מעשה בראשית, כאשר רואים את התנועות שהן הסיבות הראשונות, לפני שהן הגיעו לגמר, שהסיבות מתאימות מאוד לאיזושהי תכלית, אז מתחילים להבין ולראות ולדרוש את התורה הזאת ברבים. פתאום רואים שכדאי ללמוד את הדבר הזה, עוד לא יודעים למה, עוד לא יודעים בדיוק לאן זה יוביל, אבל פתאום מבינים שיש כאן משהו. ולפי ערך ההכשר הזה שהעולם מתקשר לצפונותיה של חוכמת היצירה המעשית, הולכים למותו הרעיונות של חוכמת היצירה הרוחנית ומתגבלים עם החיים והמציאות. אנחנו לא כל כך מסכימים שזאת הדרך שבה צריך ללכת, שאם אנחנו רואים מבחינה מדעית שכלית שהדברים הם בנויים כראוי מבחינה הסדר המדעי, דהיינו שמראה לנו שנברא השמיים והארץ והדומם, האור והשם, האור והחושר, הדוממים והכוכבים וכן הלאה, והצומח והחי, אנחנו לא רוצים לקבל את זה כראיה לרוחניות. אבל כעובדה, כשרואים כאלה דברים, זה מקשר גם לתפיסות רוחניות. זה נותן איזושהי הכשרה להתחיל לומר, יש כאן משהו. לכן הולכים לעומתו, לפי ערך ההכשר הזה שעולם מתקשר. אבל למה? לצפונותיה של הראייה של חוכמת היצירה המעשית. אנחנו רואים שגם מבחינה מעשית, התורה היא תורה שמראה לנו סודות עליונים.
היום רואים את זה, למשל, לוקחים את ספר בראשית, מכניסים אותו למחשב, רואים כל מיני צירופים. רגע, יש פה משהו מדעי מסודר. אבל מאוד חשוב לנו להדגיש, כל הדברים האלה הם רק סימן. כי אם מזה נקבל ראייה, ועל זה נסמוך את תורתנו, אז באותה מידה מחר יכולים לקום מדענים אחרים, ולהוכיח הפוך מבחינת חוכמת היצירה המעשית. ולכן אין לו לאדם לסמוך על מה שקורה מבחינה חיצונית, ולומר, בגלל שכך קורה מבחינה חיצונית, אז יש לי הכשר. הכשר לתורה הרוחנית. ולתורה הרוחנית צריכה להתקבל דווקא מתוך הגיג הרוחני ומתוך אמונה בתורה שהיא מעבר למעשה. עד כדי שאף אם המעשה היה נראה לנו כדבר שהוא לא נכון לגמרי, ולא היה לנו שום הכשר לצד המעשי, היינו עדיין מקבלים את התורה הרוחנית. פה הוא אומר לנו קצת הפוך. וצריך לשים לב לזה, שאומר, לפי ערך ההכשר הזה שהעולם מתקשר לצפונותיה של חוכמת היצירה המעשית, ולפי ההכשר שיש לי בהבנת צד המעשה, הולכים למותו הרעיונות של חוכמת היצירה הרוחנית. דהיינו, תורת הרוח, התורת הקבלה, התורה שהיא מעבר לתפיסה של זמן ומקום, הוא מתגבלים עם החיים והמציאות. יוצר איזשהו הגבלה, הכוונה היא של איחוד עם החיים והמציאות שאנחנו חיים. זה נכון שזה קורה מבחינה מעשית, שנפש האדם נמשכת לדבר ומוכנה לראות פה גם כדבר רוחני, כאשר רואים תוצאות מעשיות וסדר מעשי, שהוא סדר מדעי. והאמיתיות והאלוקיות שבחותם האמת, תודה רבה, והאמיתיות והאלוקיות שבחותם האמת העליונה, שהיא תמיד מעוזם של חכמי עולם האמיתיים, ושהיא אורם של ישראל בכללות, החפץ תמיד שהאמת העליונה המוחלטת תהיה המנצחת בעולם, והפועלת על כל הליכות החיים כולם בגבורתה, הולכות הן ונעשות את דברים שהם שווים לכל נפש. עד שאי אפשר עוד להסביר גם אמונה פשוטה לאנשים בינוניים, כי אם על פי הרחבת הצעת רזה עליון, שהם עומדים ברומו של עולם. דברים נפלאים שכותב בריא הקוק, זה צוקל, שאומר כך. נקרא את זה עוד פעם לאט לאט ונבין את הדברים. אומר שהאמיתיות והאלוקיות, שבחותם האמת העליונה, דהיינו האמת האלוקית, הנצחית, שהיא מעבר למעשה, שהיא חוכמת היצירה הרוחנית, אומר, היא, ואומר את זה כלבי, זה ברור שזה ככה, היא תמיד מעוזם של חכמי עולם אמיתיים. חכמי עולם האמיתיים, הם לא נתפסים לדבר המעשי, אלא לחוכמה האלוקית. וזה אורם של ישראל בכללות, לא התורה המעשית. לא ההלכות שלומדים, ולא הפיזיקה, ולא מציאות האייפונים, ולא הגמרא שלומדים, מבחינה חיצונית. אלא החוכמה האלוקית. היא אורם של ישראל בכללות. מה רוצים אותם חכמי ישראל, חכמי עולם אמיתיים? החפץ תמיד שהאמת העליונה, המוחלטת, לא המעשית, המוחלטת, שחייבת להיות אלוקית, תהיה מנצחת בעולם. כאשר הם מעמידים את התורה הפנימית מול התורה החיצונית, את התורה האלוקית מול התורה המעשית, עד שהתורה המעשית יכולה להיות מסודרת על פי סיבותיה לתכלית הרצויה, למרות זאת, הם חפצים תמיד שהתורה הפנימית היא תהיה מנצחת, והפועלת על כל הליכות החיים כולם מגבורתה. דהיינו, שהיא זו ש... פועלת או מפעילה את כל הליכות החיים כולם. מה זה הליכות החיים? איך שאדם מתנהג בביתו, עם חבריו, בחייו, במדינתו וכן הלאה, שהיא תכתיב את החיים המעשיים. אותה תורה רוחנית עליונה, אותה אידאה שהיא מעבר לזמן ומקום, שהיא קורא לה פה תורה אלוקית. אומר, כאשר
זו האמיתיות. היא מעוזם של החכמים, הולכות אל ונעשות את דברים שהם שווים לכל נפש. אז אנשים, כל נפש בינונית, מוכנה ורוצה ללמוד את הדברים האלה עד כדי, וזה הדבר יפה מאוד, שזה גם בא לסולם הרחיב בזה מאוד, אומרת שאי אפשר עוד להסביר. גם אמונה פשוטה לאנשים בינוניים, אתה בא להסביר להם אמונה פשוטה, אתה כבר לא יכול לספר להם סיפורי מעשיות, אלא כי מלפי הרחבת הצעת רזה עליון, דנו על פי סודות הקבלה, שהם עומדים ברומו של עולם. ואז, כאשר רואים שהדברים האלה הולכים ומתפתחים, אז אי אפשר להסביר את הדברים כבר באופן פשוט, על פי דברים חיצוניים, תעשה כך ויהיה לך טוב. אלא, אנשים דורשים יותר רעיונות מופשטים, יותר חוכמת קבלה, שדרכם נסביר את הדברים, ולא מסתפקים. הוא אומר כי אי אפשר עוד להסביר אמונה פשוטה, לא לאנשים הגדולים, לאנשים בינוניים, לכל אדם ואדם. ואז שואלים, רגע, אולי זה לא מתאים לחומת הקבלה. מה אנחנו רואים? שכאשר הרזים העליונים האלה מתגלים ונותנים להם את השליטה, אפילו אנשים בינוניים לא מוכנים, אי אפשר להסביר להם יותר אמונה פשוטה, הם לא דרך חומת הקבלה. הם לא רוצים יותר לשמוע. זה לא מדבר עליהם יותר. הצורה החיצונית. אומר, אבל מאיפה כל זה התחיל? אומר, ככל שהמדע הולך ומתפתח, ורואה שאפילו החוכמה המעשית היא מסודרת, אז זה מאיר אותו. אז הוא רואה פה סימן. רק רגע, יש פה משהו. בוא נלך ונראה מה יש בתורה הקדושה הזאת, או לא קוראים לזה קדושה. מה יש בתורה הזאת? שרואים שיש בה אפילו נגיעות מעשיות. היא יודעת על אסטרונומיה, יודעת על פיזיקה, יודעת על רפואה. אז יש בזה משהו. זה רק הטריגר להתעוררות, אבל זה לא הסיבות הנצחיות. זה לא הוכחה מדעית בגלל אנחנו אומרים שיש רוחניות, אלא זה רק מעורר אותנו לומר, רגע, יש פה גם סדר מעשי, יש פה גם תורה רוחנית. כשהתורה הרוחנית הזאת היא זו המנצחת, אז פתאום אנחנו רואים שאנשים רוצים לקבל דרך התורה הרוחנית הזאת את ההסברים לאמונה אפילו פשוטה. אומר כי אם על פי הרחבת הצעת רזה העליון, לא על פי הגמרא, לא על פי הלכות, לא על פי סיפורים מעשיות, ולא על פי סיפורים חיצוניים, אלא על פי הרחבת הצעת רזה העליון, שהם עומדים ברומו של עולם. אם כך, לא יגיד אדם, בינוני. לא אדם שצריך להיות איזשהו אדם הרואי, שבגלל זה צריך ללמוד את רזה, הצעת רזה העליון. אלא אדם בינוני. חייב דרך זה להשיג את אמונתו. ופתחי השערים של מעשה בראשית, הם גורמים עצמיים לפתיחת שערי מעשה מרכבה. שהיא הכוונה המרכבה, מעשה מרכבה, היא ההנהרה העליונה, המסגלת את החושים ואת הרצונות, את ההכרות ואת ההרגשות, להיחס בעומק הרעיוניות האתנה, מקור חיים תמימים ונצחים. עד שהחיים הולכים באומץ קדושתם לנצח כולו, לנצח כולו את כל עוד פעם, עד שהחיים הולכים באומץ קדושתם לנצח כולו את המוות, והטוב ממתיק כולו את הרע כליל. הרי זו המטרה שאנחנו רוצים להגיע אליה, שהחיים מנצחים את המוות, שהטוב ממתיק את הרע. איך מגיעים לזה? אומר, על ידי מעשה מרכבה. מעשה מרכבה שלכאורה קשה ללמוד, הרי רק בתורת הקבלה מלמדים מעשה מרכבה. אומר, היא הנערה העליונה, היא המסגלת את החושים ואת הרצונות, הולך מפנים מהנקודה הגופנית שזה החושים, אחר כך הרצונות, אחר כך ההכרות שזה השכל, ואת ההרגשות שזה הלב. אומר, כל הבחינות הללו, שאולי זה לא מסודר בצורה שלמה בסדר הזה, אבל זה מראה לנו את המרחב של האדם. אומר, כל הבחינת האדם, אם אתה רוצה שהוא יאחז
אם הוא נאחז בעומק הרעיונות, הרעיוניות האיתנה, שמה היא? חוכמת הקבלה. שזה בחינת מעשה מרכבה, זה הרחבת רזי העליון. אז הקדושה הזאת מנצחת את המוות, והטוב ממתיק את הרע. אל תחפש לנצח את המוות, את החיים המעשיים הכל כך קובלים, אל תחפש לנצח אותם רק במעשה. רק הרעיוניות השלמה העליונה היא זו היכולה לנצח. ואם היינו חושבים שאולי המדע הוא זה שצריך לתת לנו את התשובות האלוקיות, אז הוא כותב הראי"ה קוק במאמר לנבוכי הדור בעמוד 8 על היחס הנכון של התורה והמדע, והוא כותב: כי מעולם לא נתעסקה תורתנו כי אם ביצירה הצורית, דיינו בצורה ולא בחומר. הוא אומר: מעולם לא נתעסקה תורתנו כי אם בצורה הצורית. ההתפתחות הבאה בהדרגה רבה של מיליארדים שנים, דיינו, האבולוציה המדוברת, הדרוויניזם, זהו המרעיש לבבות קטני דעה. הם חושבים שההתפתחות תיתן מקום לכחש באלוקים חיים. טוב, אז אם הייתה התפתחות הדרגתית כזאת של הדרוויניזם, של האבולוציה המעשית, אז זה מסביר לנו את הבריאה. ואז זה כחש באלוקים חיים, לכאורה, מבחינתם. והם טועים מאוד. אומר, דת האלוקים בנויה רק על ידיעת האחדות. ידיעת האחדות היא הידיעות הכלליות שמעבר למעשה ולתנועה החומרית. אבל זו תורה שלמה שצריך ללמוד אותה שם. רק להראות לנו את המשפט הראשון שנאמר פה, שמאז ומעולם מתעסקה תורתנו הקדושה דווקא בתורה הצורית ולא בתורה החומרית. ופה אומר לנו באופן מאוד מאוד נוקב: אתה רוצה לנצח את המוות, אתה רוצה להמתיק את הרע, רק מעשה מרכבה, רק התורה הרזית, רק התורה האלוקית שהיא מעבר לזמן ובמקום, רק הרחבת הצעת רזי העליון הם אלה שנותנים את האפשרות הזאת ולא דבר אחר. התפיסה השכלית הרוחנית העליונה, כשם שהיא מתממת, עושה תמימה את הרצון האישי ומעדנת את הקשר החברותי, היא פותחת את החושים הגשמיים והרוחניים להתקשר עם המציאות כמו שהיא. והאושר והעדן, הנוי והנצח שלה, הולך ומתגלה לפניה. החיים שבגביעה נעשים רחבים, תיאורים, קדושים ועדינים, והחיים שמחוץ לגביעה וממעלה מהירים תמיד בכל נוגהם. כל זה למה? מכיוון שהולכים לתפיסה השכלית הרוחנית העליונה. זה פלא פלאים. איך שאל שמואל אתמול? הוא אומר: אני לא מבין. מה, לא רואים את זה? למה לא מפרסמים את זה? למה הם לא מתעסקים עם כך בתפיסה השכלית הרוחנית העליונה? לא התפיסה השכלית העליונה, לא מופשטות של פיזיקה גרעינית, לא מטאפיזיקה סתם, אלא תפיסה שכלית רוחנית שמעבר לזמן ומקום, העליונה על כולם, שהיא חומת הקבלה. אומר, כמו שהיא עושה תמימה את הרצון האישי ומעדנת את הקשר הרבותי, כך היא גם פותחת את כל הסודות כולם. היא נותנת את העושר, את העדן, את הנוי, הנצח, הכל הולך ומתגלה לפניה. החיים שמחוץ לגביעה וממעלה מהירים תמיד בכל נוגם. גם העולם המעשי, גם העולם העליון, גם העולם הנפשי, גם העולם הרוחני, הכל מתקדש דרך זה. הרוחניות הולכת היא ומתעלה באדם ובעולם, בכל רגע של חיים. וההשכלה העליונה תופסת בהכרתה את הריקום, האחדות, הרקמה, את הריקום
של העילוי, והיא נתעדנת מרוב זיו ומעדנת את העולם כולו. כשהרחוניות משתלמת בקצוותה, וחפיצה היא מרוב עדנה וסבעון, מהמילה סובה, להעתיק את כוחותיה לכיכר יותר לשדי, דיינו ללשת הדבר, לעצם הדבר, כל הסביבה מסתגלת לזה, ועד כל העונג מקצה העולם ועד קצה הוא נשמע. דיינו, אנחנו רוצים לפרסם את התורה הזאת. אומר, אתה רוצה שההד של כל העונג הזה יהיה מקצה העולם ועד קצה ישמע? איך זה יקרה? כשהרוחניות הולכת ומתעלה באדם ובעולם בכל רגע של חיים. דיינו, חייב שההשכלה העליונה הזאת, חומת הקבלה הזאת, היא תתפרסם בעולם, ואז ממילא העילוי והעדן תשפיע על העולם כולו. לאור טוב זה, למבט כזה, על אותה אפלה, שחוכמת הבינונים קורא לה, קורא זה מוות, מחכה העולם. אז למה מחכה העולם? האם ללמוד יותר פרטים בהלכה? אף שזה חשוב מאוד, לא לזה הוא קורא. לעשות רק פעולות מעשיות כמו התיישבות בכל גבעה, או כבישה של כל ידיעה שכלית, או התחברות עם תורה מדינית, חיצונית, זמנית, מקומית. עם רגבי אפר שאותם אנחנו מנסים לכבוש. עם התעסקות מתמדת בכמה לב אם יש אם אכלת, כאלה תולעים או אחרים. מבחינה מעשית, זה מה שמחפש את תורתנו הקדושה. אומר לו זה. למה היא מחכה? למה מחכה העולם? ההליכה באור האמת העליונה היא מביאה אותו, את העולם, אל מעמד איתן כזה. לאיזה מעמד? שכל הסביבה מסתגלת לזה והד כל העולם, מקצה העולם ועד קצה הוא נשמע. לאור טוב זה, למבט כזה של שהוא יכול להעיר את האפלה ולא דבר אחר. החיים החברותיים עם כל מילוי תיקוניהם, החופש השכלי וההרגשי עם כל הרחבתם, אומץ הרוח וגבורת הבשר עם כל חוסנם ויופיים, כל אלה יחדיו יחוברו למשאלות הנצח שרק הן ויפטרן תעמודנה לעולם בשעת דחקו. בשעת דחקו של העולם, כאשר יחפש תשובות, כאשר יקרו דברים שהם דברים קשים בעולם, שלא יהיו מובנים, וגם דברים פרטיים שקורים לאדם, וקורים לאדם לפעמים אסונות פרטיים בעולם המעשי, שקשה לו מאוד להתמודד איתם, או מבחינה חברתית, או מבחינה משפחתית, או מבחינת פרנסה, או מבחינה בריאותית חס ושלום, לא עליכם, בכל אחד מהדברים, אבל אלה דברים שקורים בעולם. אומר, מה החוסן שלנו? אומר, רק העולם הרוחני, רק התפיסה השכלית העליונה, רק רזי התורה, הם רק בהיפטרן של שאלות, משאלות הנצח הללו, תעמוד על העולם בשעד החקום. רק דעות עליונות שהן נובעות ממקור עליון של חיים עליונים ישיבו לעולם וכל אשר בו, לכל הנשמות העשוקות הארטילאות ולכל שוכנה מאפליות בגביעות חולות והרוסות ומזוהמות את עוז גבורת חייהם. אז מי יחזיר את כל החיים החשובים האלה לכל המקרים הקשים, לכל הנשמות העשוקות, לכל שוכני אפר, לכל הגביעות החולות? מי יחזיר להם את האור האלוקי?
את עוז גבורת חייהם, את ברק יפת נצחם, ושלום העולמים, והדר הרוחות לכל בשר, ישוב ויגלה בגאון עוז, ממעל לכל הגה ורעיון מוגבל. מי יעשה זה? רק דעות עליונות שנובעות ממקור עליון של חיים עליונים. ובמילה אחרת, פנימיות התורה, חוכמת הקבלה. הם אלה שישובו ויגלו בגאון עוז ממעל לכל הגה ורעיון מוגבל. מהם הרעיונות המוגבלים? כל אלה נתפסים בזמן ומקום. כל מי שרוצה ללמוד את התורה ושואל, אברהם אבינו ושרה אמנו, היו או לא היו? והתשובה אליהם, מה אכפת לך לעזאזל? מה אתה מתעסק בהתעסקות המדעית החיצונית הזאת? זה יפתור לך את החיים? זה יאיר את הגביעות האפלות, את המקרים העשוקים? וזה אתה מתעסק בחקירה היסטורית, מה היה ומה לא היה? זה כלל אינו משנה. החוכמה העליונה נובעת מהמקרה המסופר לך. הדברים שהם מעבר לזמן ומקום, רק זה, רק הדעות העליונות שנובעות ממקור עליון, שהם חיים עליונים, שהם מעבר לזמן ומקום, הם אלה שיעשו את העבודה. ואז ישוב יגלה בגאון עוז, בגאון עז, ממה לכל הגה ורעיון מוגבל. ולשם צריך ללכת. להרחבת הצעת רזה העליון, למעשה מרכבה, ולהבין שהיום העולם, אפילו הבינונים, לא יכולים לקבל אפילו אמונה פשוטה בלי הרעיונות הנשגבים הללו. ולכן לא צריך לפחד מהם. כי החיים שמחוץ לגבייה וממעלה, מהירים תמיד בכל נוגם רק על ידי התפיסה הרזית העליונה, ולא על ידי התפיסה המעשית המוגבלת. תהיה מה שתהיה, תהיה מפותחת כמה שתהיה. התורה מבחינה חיצונית, היא לא נותנת את התשובה האמיתית לנפש האדם וגם לא לעולם. בכל גווני החיים, הן בחיים החברתיים, הן בחיים האישיים, הן בחיי המדינה והן באנושות כולה. הן בעולם הזה והן בעולם הבא. לכן, אי אפשר להתחבק מהלימוד של רזי התורה ולהפוך את התורה הרעיונית לעיקר התורה שלנו. והתורה המעשית רק כשפחה שבאה לתמוך בנו ולתת לנו איזושהי מסגרת כדי להתעסק ברזים העליונים. אבל להפוך את השפחה לגבירה, להפוך את הלימוד החיצוני של הגמרא וההלכה לעיקר החיים שלנו, ושיפתחו ישיבות שלומדות רק את זה, איך יכול להיות? איך יכול להיות שיש ישיבה של אנשים שהם כבר מעל גיל 13, שלא לומדים את חוכמת הקבלה. איך יכול להיות כזה דבר ביהדות? איך יכול להיות שהיהדות שבאה לבשר את התורה הרוחנית הבלתי מוגבלת בזמן ומקום, את הנצח העליון שצריך לשרות ולשעות בכל נפש של יהודי, איך אפשר שנבנה את חיינו רק על פי תפיסות מעשיות זמניות? איך זה יכול להיות? למה התבלבלנו כל כך? למה התבלבלו אלה שהולכים על פי הרי יעקוק? זה צוקל. שאומר את הדברים כל כך ברור. התבלבלנו בגלל שהעולם הולך לנקודה חיצונית. ולנו אסור להיסחף בזרם ההמון. וצריך להחזיק חזק ולדעת שכמו שאמרנו בתורה הקודמת, שאמיצי הכוח אלו הלבבות אשר אור השם הוא כל תוכן חייהם, אומר לא להתייאש. גם אם נשברו ונוקשו מרוב יאוש, גם אם התעלפו ממיעוט אמונה בעצמם, גם אם עייפו במלכתם נגד המון רב, ההולך בבטחה אל הרוח, אשר עיניו הפקוחות לפי דעתו יישאו, אומר אלה, אמיצי הכוח האלה, לא יחדלו תת מתקם, לא יחדלו להתעודד, ודגל רזי התורה, וחוסן דת ואמונה ברורה ופנימית, הם אלה שיעירו. הם לא יפסיקו, כמו שראינו את רבותינו הקדושים, כולל הרי יעקב, כולל בעל הסולם, כולל הבעל שם טוב, הרי הקדוש, הרי מקוצק, וכל החסידים והקדושים, כולל ליל הגאון מווילנה, כולם לא באו לעולם אלא כדי להגיד לנו,
תפסיקו להסתכל רק מבחינה חיצונית. אסור, אסור שתהיה ישיבה שלא לומדת את רזי התורה. אסור. אסור לבנות ישיבה שלא לומדים בה את חומת הקבלה. אסור לבנות ישיבה רק שפועלת על פי השפחה. שלומדת רק את התכונות המעשיות החיצוניות, שבלא שתעשו טובה ויתנו רבע שעה בין מנחה לערבית ללמוד קצת רמחל. אלא הפוך, רוב הזמן ילמדו את פנימיות התורה ויתנו מסגרת גם של חיצוניות התורה. אבל לא הפוך בשום פנים ואופן. זו לא תורת ישראל האמיתית. זה לא יוציא אותנו מאפלה לאורה. ולכן, כאשר רוצים לגלות ולהפיח רוח של חיים בגביעות, בתפיסה הגביעתית הזאת שנתפסת רק לעולם המעשי, צריך את הדעות העליונות, צריך את רזי התורה, את הרחבת הרזי העליון, כדי לנצח את התורה, את הדרך הכל כך רדודה במעשיותה. אוקיי, עכשיו אני מבין את זה. אז אם כך, אם אפשר להגדיר לי מה זה אומר פנימיות התורה, כי אני בסדר, מעבר לגמרא אני קורא, אני קורא מוסר, אני קורא דברי השקפה, לא גמרא כל היום. אז מה בעצם, וגם כשאני קורא את הרב קוק אני קורא פה השקפה, זה גם פנימיות. מה ההבדל פה? מה הוא מדבר? פנימיות התורה מתחלקת לשניים, כאשר אפשר לאחד אותם לאחת, כמו שעשה בעל הסולם. היא מראה לנו את החוקים העליונים, הרוחניים, שהם ניצחים, שבאים בסדר קודם של ונמשך, מנקודה הראשונית של הבריאה, שהיא מלכות אין סוף, עד לעולם הזה, וכל החוקים האלה, הם חוקים שהם ניצחים. לא בעולם המעשי, בעולם הרוחני, על פי חוקים רוחניים, מעבר לזמן ומקום, מהיעדר ותמורה. זה הלימוד של חוכמת הקבלה. יחד עם זאת, בא בעל הסולם והראה לנו את כל תורת הקבלה, איך היא פועלת מבחינת הנפש, שבהנף יד קרא לרצון, למלכות רצון לקבל, והכל נמנע בעצם על הרצון. ואז ראינו פתאום קשר אמיץ בין תורת הקבלה לבין תורת הנפש, ויודענו גם שתורת הנפש, שכל נפש האדם בנויה על פי עולמות רוחניים, כפי שאומר הזוהר הקדוש, שהאדם הוא עולם קטן. וביותנו לומדים את התורה הנצחית הזאת של החוקים הרוחניים, ויחד עם זאת לומדים על עבודת נפש וקושרים את זה זה לזה, זה נקרא פנימיות התורה, וזה רזה התורה העליונים. לא רק מוסר, איך אני אתנהג מבחינה חברתית. תורת המידות זה לא פנימיות התורה. תורת המידות זה רק עזר לפנימיות התורה. פנימיות התורה מדברת על הקשר בין אדם לאלוקיו, ולא על הקשר בין אדם לחברו. הקשר בין אדם לחברו הוא רק סיוע. הקשר בין אדם לעולם וצורת התנהגותו בעולם הזה היא רק סיוע לתורה הרוחנית. הוא צריך לדעת את דרכי הקשר והזיווגים, דעקה והפרצופים, שהם חלקים בנפשו של האדם, שאיתם הוא צריך לפעול ואותם הוא צריך להפיח בנפשו. וזאת תורת הקבלה הראויה.